עידו סירוטה, שמגיע מניו יורק, מקווינס, מנתח בכיר שם, שמחליט באמצע הקורונה לעזוב את כל הטוב הזה ולחזור לארץ. דוקטור סירוטה, שלום, בוקר טוב. שלום וברכה. Welcome home. תודה רבה. מה קרה? אתה מייצג תופעה מתברר, מיד נבין אותה, אבל מה קרה שאתה חוזר? ההחלטה לא הייתה קלה. אך התקופה האחרונה בצל מגפת הקורונה בניו יורק בעצם גרמה לי לחשב מסלול מחדש. הרגשתי שלילה שוב ארצה ולעטות כתף ולסייע במאבק בקורונה, במישרין הבא. רגע, שנייה, אני רק רוצה שאנשים יבינו. אתה בניו יורק רופא בכיר, מנתח בכיר, מרוויח יופי, גר יופי, חי טוב, הכל סבבה, עבודה לא חסרה לך, ואתה מסתכל על הארץ ואתה אומר, אני חייב לחזור הביתה לתת כתף? כן. כן, זאת הייתה החלטה לא פשוטה בכלל, שלופתע כמובן בלבטים רבים, במיוחד שאתה מגיע לעמדה בחירה, שזה החלום של כל רופא של ניהול חטיבה באחד מבתי החולים המובילים בניו יורק, שלאחרונה נבחר למספר 4 בכל ארצות הברית. אבל כמו שאתה יודע, אומרים על ניו יורק, if you can make it here, you can make it anywhere, yeah. אז החלטתי שלאחר יותר מעשור של עשייה מבורכת שם, הגיע הזמן to make it בקור מחצבתי. ולעזור ולסייע לאנשים בארץ ישראל. אתה לא חושש שקריירה הפנומנלית שבנית שם, בהרבה מאוד שעות של עבודה ושנים של עבודה, היא בעצם תצטמצם לך או תצטמק לך, או... זה לא שהרפואה הישראלית לא טובה, חס וחלילה, זה לא מה שאני אומר, ובכל זאת, כמו שאתה אמרת, ניו יורק, מרכז העולם. כן, בארץ יש מערכת רפואית מצוינת, עם חומר אנושי מצוין, ואני כולי תקווה שאוכל לתרום מהידע והיכולות שצברתי בתקופה ארוכה שהייתי שם. ולהביא אותם לידי יישום כאן בארץ. תגיד, עכשיו, כשהחלטת לבוא, אתה כבר ידעת לאן אתה מגיע? נקלטת באיזושהי מערכת, באיזשהו בית חולים, באיזשהו מקום, או שעוד לא? טרם. טרם. דוקטור אנגל, אתה יודע שהמנכ"ל של וולפסון פה. אני נראה לי שהמסע ומתן צריך להיפתח ברגע זה. נשמח לבחון את זה, בשמחה. אנחנו... שמחים מכל רופא שחוזר, ועם מיומנויות גבוהות ומצוינות. בוא נדבר. עשינו את החיבור? מקובל? נהדר. גדול. יש עוד חברים שלך, דוקטור סירוטה, שנמצאים בנקודה הזו של לשוב הביתה? כן, יש לא מעט קולגות שנמצאים בדילמה הזו. עברנו, כמו שאתם יודעים, בניו יורק חורף לא פשוט, עם התמודדות עם מגפת הקורונה. מה שנקרא All Hands on Deck, כולם התגייסו למאמץ המשותף על מנת לסייע, בין אם אתה בתחום הרפואה הפנימית, בין אם אתה גניקולוג כמוני, כולנו התגייסנו על מנת לסייע, ואני חושב שזו תקופה, גם במובן הספציפי לגבי רפואה ובאופן כללי, שגורמת לך לחשוב ולתעדף ולהעריך מחדש את סדר העדיפויות שלך. כן, טוב, הסיפור החיים שלך הוא מדהים אגב, צריך לומר, הוא ממש מרתק, כי אתה גדלת כאן, למדת בבאר שבע, התמחות במאונט סיינאי בניו יורק, ואחרי זה נשארת לגור שם ולעבוד ולפתח חריה, ואתה חוזר הביתה. אתה מומחה בגינקולוגיה, אתה מביא איתך גם דברים חדישים בתחום הזה, נכון? כן, אני לשמחתי, מלבד ההתמחות שעשיתי בגינקולוגיה בניו יורק, אשר בה צברתי ידע בניסיון רב, המשכתי לאחר מכן להתמחות על בתחום הנחשק של אנדוסקופיה מתקדמת וניתוחים רובוטיים, ונפלה בחלקי הזכות, ללמוד ולנתח עם הרופאים המובילים בתחום בעולם, אשר כתבו את הספרי לימוד וטכניקות ניתוחיות של מחלות כגון אנדומטריוזיס, טיפול בשרירנים וכו', שנחשבים להורים ואטומים בתחום. ולאחר מכן ניהלתי חטיבה גניקולוגית לניתוחים אנדוסקופיים ורובוטיים באחד מהבתי החולים של ניו יורק פרספטריאן בוויל קורנל שם. מדהים, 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 מדהים. בשורה לכל מי שזקוק לשירותים המדהימים האלה שלך. דוקטור סירוטה, ברוך הבא הביתה. אני חושב שאני מעביר את הטלפון שלך לדוקטור אנגל כבר עכשיו. לגמרי. אגב, דוקטור אנגל, אני חושב שהמסע ומתן הסתיים, לא? זאת אומרת, הרעיון הסתיים, עכשיו מתחיל המסע ומתן על המשכורת. נדבר. תודה, דוקטור סירוטה, תודה שבאת. תודה רבה לכם, כל טוב. שמחים שאתה איתנו.